שמח שתקלת הזמנים היא שהפילוסופים מסיימים, וזה רק מן הדין שהפילוסופים יסכמו דיון פוליטי. וכיוון ששרתתי עם אמל ואני מוכיר לו כבוד רב כל כך, הייתה פה נקודה מאוד מעניינת בדיון האחרון שקשורה לשאלת הקדימות של הישראלי מול היהודי או הישראלי מול הערבי. כי שימו לב שגם איימן עודה דיבר על עצמו כערבי, אולי ערבי ישראלי, ולא כישראלי ערבי, והשאלה אם אנחנו מדברים על עצמנו כישראלים יהודים או כיהודים ישראלים. עכשיו, זה נראה שטות לאנשים שלא מתבצעים בלוגיקה, אבל יש פה איזו סוגיה מאוד מאוד מעניינת, ותשימו לב לניואנס הקטן ההוא. ברגע שאנחנו באותם דיוני תנועות נוער די מטופשים, עונים בתשובות כמו אני יהודי לפני שאני ישראלי, ברגע הזה אנחנו חותרים תחת בעצם הרעיון המכונן של מדינת ישראל, תשימו לב. כי ברגע שאני יהודי ישראלי, אני כמו יהודי גרמני, כמו יהודי צרפתי, היהדות שלי משוכנת בתוך החוויה הישראלית, נוצר פער במשהו שאנחנו קוראים לו לאום יהודי או לאום ישראלי, והאתוס הציוני הבסיסי, שהשורשים שלו היו לשבור את הדאבל לויאלטי הזה, נדרס. זאת אומרת, בשביל אנשים כמונו, כשהם בעולם הפילוסופי, זה תמיד משעשע לראות איך מבוכה לוגית קטנה, מפמפמת, חותרת ומרסקת ממסדים שלמים. ואני יודע שאמל אסד כמוני הוא ישראלי, ערבי, אני ישראלי יהודי, וזאת נקודת המוצא של הדיון, ואני חושב שאמל ניסה לומר שערביי ישראל, ככה אנחנו קוראים להם, ברגע שאנחנו נוכל להעניק להם את האפשרות להיות ישראלים ערבים, אז הסיטואציה, באמת המתח המשעשע וקצת ילדותי הזה וקצת לוגי ייפטר, וכמובן אנחנו לא תמימים, אף אחד ניתנו לא תמימים, במובן שאנחנו מבינים שההקשר הפוליטי הרחב, שקשור בסירוב שלנו, מאז הסכמי אוסלו, הסירוב המתגלגל, לקדם את תהליכי השלום ולייצר שתי אפשרויות לאומיות, הוא בעצם יצר את המצב שכפה עלינו להיכנס לדיון המטופש הזה, ולבצע את אותה הפרדה וקטורית בין שכולם משתעשעים בה ואני לא כל כך אוהב אותה, בין היהודי והדמוקרטי, שזו המצאה די מאוחרת בחברה הישראלית. ופה קצת ניואנס, קצת רכילות פוליטית, כי כמו שאני מכיר את אמל, אני גם מכיר את טבע דיכטר מימי ביחידה, ותהיתי למה דיכטר כל כך מתעקש על הסוגיה הזאת של חוק הלאום. אני רק קצת רכילות פוליטית, הוא תופס אותי במסדרון, אני חבר כנסת צעיר, אין לי מושג עוד מה המשחק בו, ואומר לי, דורמן, אתה מוכן לחתום על הקובץ ניירות האלה? אני אומר לו, מה זה קובץ הניירות האלה? אני אומר לי, שום דבר, אני אספתי כמה דברים, הדגל, ההמנון, זה שום דבר, זה בסדר. אומר לו, דיכטר, שרתנו ביחד, אני מקווה שאתה לא מפיל אותי לצרה צורה. ואני החלטתי לבדוק את דיכטר וחתמתי. יום אחרי זה הבנתי את הסערה הגדולה, כמובן ביטלתי את חתימתי על חוק הלאום באותם שנים, דובר עכשיו 2012, דניאל, אנחנו ביחד. וכמובן רובי ריבלין ובני בגין רצים אליי בשמחה ומאשרים. במובן הזה הרגשתי שבסוף זה היה מהלך נכון, חתמתי והפרתי את חתימתי, ובזה הבעתי את עמדתי בעניין. עכשיו, שאלתי דיכטר אחר כך, אבל מה הייתה התבונה הגדולה, מדוע כל כך התעקשת? ואני רוצה להזכיר לכולנו את ההתעקשות המגוחכת שהתחילה להיכנס לכל התהליך הפלסטיני, בהתחלה בתור איזו דרישה שנראית כאילו הגיונית, אבל אחר כך מתברר שהיא מטופשת לגמרי, לדרוש מהפלסטינאים במסגרת הסכמי שלום עתידיים להכיר בן בישראל כמדינה יהודית. וקשה לחשוב, אני מעולם לא הבנתי את זה, אני גדלתי כישראל, ותמיד אני זוכר בתור צעיר בשנות ה-70, הכרה של מדינות ערב במדינת ישראל, זה היה, שם חיפשנו את הפרייד, שאיג'יפט, שיצרים, מצרים יכירו בנו, ופתאום צריך להכיר בנו ישראל כמדינה יהודית, ואז קצת הקשיתי על דיכטר, ואז קיבלתי היגיון של סיירת מטכ"ל במקום הלא בריא שלו, הייתי מפקד סיירת מטכ"ל, אז אני יודע גם איפה ההיגיון הבריא, הוא אמר לי, דורון, כך אני פותר את הבעיה. הם יכירו במדינת ישראל, ובאופן טרנזיטיבי, דרך חוק הלאום, הם יכירו בנו כמדינה יהודית. זה כמובן רעיון מטופש, ואני מחזיר את כולנו לקונטקסט הבסיסי. אני חושב שכמו שאמל אסד והעדה הדרוזית ככלל, לא רואה שום מתח בין היותם ישראלים גאים ומגילת העצמאות, הם רואים בחוק הלאום, יש פה פילוסוף גדול, אגסי, קאנט דיבר על גוד וויל, ברור שלא היה שום גוד וויל מאחורי חוק הלאום, מדובר בחוק קנטרני, מאוד ברור, מאוד עיקש, שמנסה לייצר נזק, והוא גרם את הנזק שכולנו חיים אותו, תפר מאוד קשה.